בגין הגיע לשלטון, להפתעת כולם הוא עשה שלום עם מצרים, והצטייר כאיש שלום. הצרה היא שחוץ ממני איש לא הבין את בגין. אני אומר את זה חצי בצחוק, לא לגמרי. אני גדלתי בתנועה הרוויזיוניסטית, הייתי חבר באצ"ל, ואני הכרתי את השקפת העולם שלהם. השקפת העולם של הרוויזיוניסטים ושל תנועות החירות ושל הליכוד היא מרוכזת כל כולה במפה שהופיע בסמל של אצ"ל, הופיע בראש העיתון המשקיף שהיה של המפלגה הרוויזיוניסטית ותנועות החירות. זאת המפה של המנדט הבריטי של ארץ ישראל, משני עברי הירדן. זאת הייתה הארץ שהתנועה הזאת דגלה בה. היא לא כללה שום מדינה אחרת. לא את לבנון, ולא את סוריה, ולא את רמת הגולן, ולא את מצרים, ולא את סיני, אלא עבר הירדן וארץ ישראל מהנהר עד הים. משום כך בגין לעשות שלום עם מצרים ועם סוריה, אילו אני ממשיך בשלטון, הוא היה עושה גם שלום עם סוריה, בלי כל ספק. זה לא הייתה לו בעיה אידיאולוגית עם זה, בעיה אידיאולוגית הייתה עם ארץ ישראל. לכן הוא עשה שלום עם מצרים. מבחינתו זה היה מעשה מלחמה, לא מעשה שלום. הוא הוציא את מצרים מהמאבק הגורלי על ארץ ישראל, שזה היה המאבק היחידי שעניין אותו. לכן הוא גם לא התעניין במה שקורה בלבנון או בסוריה. דווקא תנועת העבודה שמה את עינה על לבנון, על חלק מלבנון, מאז ומעולם. אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהתנועה הציונית הקטנה הציגה את דרישותיה לוועידת השלום שהייתה אחרי המלחמה, והתנועה הציונית הציגה מפה של המדינה או המולדת הציונית שהם רצו, היא הסתרעה מאל-עריש עד נהר ליטני, עד הנהר ליטני בלבנון, שזה כמה עשרות קילומטרים טובים מראש הנקרה. לתנועת החירות הייתה מפה אחרת. ארץ ישראל המנדטורית משתי עבר הירדן. משום כך הוא עשה בקלות שלום. הוציא אותה מחזית המלחמה. אילו היה לו זמן היה עושה אותו דבר עם סוריה. ולכן היה לו קל יחסית קל לעשות שלום עם מצרים. עם פינוי כל השטח עד המילימטר האחרון, עם הריסת העיר ימית וכל מה שהיה כרוך בזה.